טוב, אז בשעה טובה הגיע הצעצוע החדש שלי. אתם בטח יודעים שאני חולה גאדג'טים, ואם לא, אז זה הזמן. אז בואו נפתח רגע, נראה מה קיבלנו פה. המחשב הזה, אני כבר כמה שנים עם סדרה של דל. הסדרה שאני אוהב זה הדל XPS 13, והפעם יצא להם גרסה של, שנקראת פלוס, שזה החדשה ביותר. בואו נראה איך זה מגיע. אוה, בואו נראה, איזה יופי של קופסה הם עשו. בואו נוציא רגע את המחשב. הם עשו כמו נרתיק כזה. הנרתיק קצת תפוס בפנים. אוקיי. ובואו נראה, ככה נראה המחשב. נפתח אותו. עשו את זה כזה קטן, שברגע שזה נכנס קשה להוציא. ומה שייחודי בסדרה הזאת, זה שהמקשים פה, קודם כל, כמו שאתם רואים, מגיעים עד הסוף. זאת אומרת, כל מקש הוא שלם, והם מגיעים עד סוף המקלדת, מה שבעצם נותן לנו מקלדת הרבה הרבה יותר רחבה. ודבר אחרון מגניב שאפשר לראות, זה שאין פה בעצם כמו מאוספד כזה. הוא בעצם למטה, הוא הרבה יותר גדול, ומאוד touch sensitive. עוד מעט נפעיל את המחשב, אז אנחנו יכולים לראות. בואו נראה מה עוד הגיע, בטח לא הרבה. אני מאוד מאוד אוהב את הצבע, זה כמו שחור פחם כזה, זה כסוף פחם, להבדיל מה שיש לי עכשיו שהוא קצת כסוף בהיר יותר. בואו נראה מה עוד הגיע כאן. קבל Type-C כזה להתנה, זה לתנדרבולט, יש להם שני חיבורי תנדרבולט שמאפשרים לחיבור לעמדת הגינה. קבל מטען לחשמל, איזשהו ספר הוראות, המטען שלהם ומתאם. USB לטייפ-C. זהו, נראה לי שאין פה עוד איזה משהו להסתכל. ממליץ בחום, אני איתם כבר שלושה מחשבים, שלוש שנים כל מחשב, אני יכול להגיד לכם שסדרה מעולה, עוד מעט נפעיל אותו ונראה מה קיבלנו.